כתב האישום שהוגש היום נגד אמיר רז על רצח אשתו דיאנה מגלה את ממדי הזוועה שהתרחשה בביתם שבנעלה לפני שלושה שבועות. היום הזה קשה לנו, קשה ממש גם לי, לאבא שלי, לאמא שלי, לכל המשפחה, אני מאמינה שגם לכל המדינה. הגענו לבית משפט ואנחנו רואים אותו, הוא חי והיא מתה. לפי כתב האישום, ביום הרצח פרץ בין השניים ויכוח משום שדיאנה חשדה שאמיר בוגד בה. אחרי הוויכוח הזה, אמיר הקה, חנק, דקר ולבסוף ירה למוות באשתו דיאנה, הכל לעיני ילדיהם הקטנים. רצח בקור רוח מתואב, שלב את הנשק המשטרתי וירה לאחותי כדור בראש. לא היה לו אכפת גם מהילדים, לא היה לו אכפת מהצלקות שהוא יגרום להם לכל החיים, צלקות שבעיניי אי אפשר לרפא בשום צורה. לא ראינו שום דבר, לא היו סימנים מקדימים. אני מכיר את הפרסומים של טוקבקיסטים כאלה ואחרים, כאילו היו איזה שהם משהו. אנחנו בתור משפחה קרובה לא ראינו ולא ידענו. כפי שפרסמנו בשבוע שעבר, זמן קצר לפני הרצח, קשר אמיר את ילדיהם לכיסאות באמצעות חבל. בשלב הזה, אמיר החל לחנוק ולהקות את דיאנה. היא צעקה לביתם הבכורה, בת שבע בלבד, לקרוא לעזרה. הילדה הצליחה להשתחרר מהקשירה וניסתה לעזור לאמא, אבל אמיר הקה גם אותה והפיל אותה מהמדרגות. דיאנה נאבקה בבעלה, אבל הוא דקר אותה פעמיים. כשהיא מתחננת על חייה ובזמן שהילדים רואים הכל, אמיר ירה בה. הקלי השני פגע בראשה, ומותה של דיאנה נקבע במקום. אמיר צעק, יש, עכשיו אין אמא. ניתן לראות מכתב האישום שהנאשם מאוד חדור מטרה, גם כשישנו איזשהו ניסיון של המנוחה להימלט מהדלת, הוא מונע את זה, גם כשיש ניסיון של אחת מבנותיו לסייע לאמא, גם את הניסיון הזה הוא מסכל. אחרי הרצח, ביתו בת השבע שאלה את אמיר אם הוא ירצח גם אותה ואת שאר האחים. אמיר הזעיק את אמו כדי שתאסוף את הילדים לביתה. רק שעה וחצי אחרי שירה בדיאנה למוות, אמיר דיווח למפקדו במשטרה שרצח את אשתו. יש פה איזשהו לפחות מצב נפשי שצריך לבדוק אותו לעומק ולראות האם אכן באמת קיימת איזושהי בעיה נפשית, איזושהי פוסט-טראומה או כל דבר כזה או אחר שיכול להעיד על ההלך הנפשי שהוא חשוב ביותר בעבירות כאלה. הרוצח הנתעב רצח את אמם ואת אחותי באכזריות בסמוך לילדיה. אני מאמינה בתחנות הצדק ומאחלת לרוצח שירכב בכלא ושלא יראה עוד אור יום עד יומו האחרון. הדקות המחרידות האלו שבהן ראו את אמם נרצחת בידי אביהם לעולם לא ימחקו מזיכרונם של הילדים הקטנים.